יש אנשים שהולכים לפי הספר, יש כאלה שעובדים מהבטן, יש כאלה שמתרכזים במראה החיצוני, ויש שמחפשים את מה שבפנים. וכל הפיתויים, לפעמים בא לנו את הדברים הפשוטים. ערוץ האוכל מזמין את כולם להצטרף לחודש שלם המוקדש כולו לפלאי האפייה והקונדיטוריה. חודש אפייה, ראשון עד חמישי, החל מ-6:35. ערוץ האוכל, מוסיפים טעם לחיים.